את יודעת, אבל יש נקודת חיבור בינינו בכל זאת. למרות שאת צעירה ואני נראה לך בוגר. הסיבה שכולנו צוחקים פה מעבר לשעה זה כי מדינת ישראל לא סתם אומרים שהיא כור היתוך. לא משנה איפה גדלת ומתי גדלת, כולנו גדלנו פה אותו דבר. הרי אומרים שחרה זה טעם נרכש. לגמרי. תראי, הכי פשוט בעולם. איפה גדלת, רוני? איפה נולדת? איפה נולדת? המקור של היום צריך לראה. יש לך בצה ג' לא אופן. דברי מי שאולי, משבץ אותה. מה זה? באסף הרופא. גם הוציאו איזה אונה בדרך. איזה יום היום יפים שלי? איזה יום היום? שישי, כולנו עכשיו ילדים קטנים בגן. תראו כמה כולנו עברנו את אותה ילדות. ילדות מאוד עקומה אגב. מה שרו לכם יום שישי בגן? עד היום אביתר חוזר מהגן, הילד הקטן שלי, עם אותו שיר ששרו לי. מה שרו לכם? יום, תודה. את רצחת את הגננת. היום, שמישהו יעלה רבקה, ישים עליה חול. יתגדל ויתקדש, שומר רבקה. גדלנו עקום, רבותיי. שיר עם עובדות, עובדות. היום יום שישי. היום יום שישי, עד פה גאונות. מחר אנדרי במתח, מה קורה מחר? לא, מחר זה בייקון אוכלים בכלל. מחר שבת, מחר שבת, שבת מנוחה, כיף איתכם. הופעתי אתמול בנתניה, נושא שבת, כל האולם קודש. אווירה של קטטה. אני אוהב את השבת. כל החלק הזה יתומים. זה סידורי הושבה. אני אוהב את השבת. באתי עם טראומה, אה? סבא וסבתא. עד היום הגננת שרה. אז למה לא כל יום שבת? אמרתי לילד, לך אליה, תגיד לה, כי לא תהיה לך פרנסה. הילדות, ילדות זה כולם אותו דבר. אז 19 כאילו סיימת עכשיו תיכון בעצם. י"ב, נכון? איך את מסכמת את החוויה? התחברת למורים או לא התחברת? לא. לא התחברת. זה לא אומר כלום על ההמשך שלך, שתדעי. אני לא התחברתי לאף מורה, הייתי תלמיד גרוע מאוד, בצבא הייתי מצטיין נשיא. את יודעת את זה? תודה על הכפיים. באמת. יום העצמאות מאוד מרגש, 120 חיילים, קיבלתי חנוכיה מזהב כזאת, נכון? הנשיא היה קצב. עד היום התמונה בסלון הפוכה, אבל לבן ומסמר יוצא, אחי. מה זה את פה? זה המציין הנשיא שלי, אבל אסור להפוך את זה, אסור. כולם פה סבלו כמוך. אגב, משפטים של מורים שאת קיבלת, כולם קיבלו אותו דבר. אנחנו פס ייצור. יש לי עיניים? בגב. אז תטפלי בזה, גיבל. את זורקת בעיות רפואיות על ילד בן 8, מה קורה פה בעצם? גדלנו כל כך עקום, הצלצול הוא. בשביל הנה, לא היינו באותה כיתה. המורה שלי תמיד הייתה אומרת, תוריד רגליים, אתה לא בבית קפה, לא, כי יד בארומה יושבת ככה. אספרסו! מוזר. סליחה, אתה עם הגב אליי וזה מאוד מפריע לי. וואו, את עם הפרצוף אליי. שנים ברצף, חולה. תמיד הייתי גדול, היא הייתה אומרת לי, אתה הכי גבוה, אולי תמחק את הלוח. משחק טוב זה. את הכי זקנה, אולי תמות. אחלה משחק. מה לעשות? אני למדתי אלקטרוניקה בתיכון, ועד י' ב' נכשלים. סוף י' ב' לא התאפקתי, ארגנתי את כל השכבה, השמלנו למורה את הצורה. המנהל רץ אליי, מה אתם עושים? סוגרים מעגל. תודה רבה. ילדות, את רואה? כן, נתירנו כל דבר. את יודעת מה זה מופרע? הייתי סוף שנה, מחנכת, הייתה מחלקת תעודות, מחלקת, ואז הייתה אמרתי, דניאל כהן, התעודה שלך אצל המנהל. אמרתי לה, קורא שוכחים, קפצים, תביאי. מיה! זה להיות, אין, זה להיות ישראלי. הרי אם אני אשאל אתכם, נעזוב את רוני, איזה שיעור הכי אהבתם בבית ספר? לא יודע איך הגענו לזה. הנה, ספורט, זה תמיד התשובה שעולה הראשונה. מוזר. כי ספורט זה כיף, כדורגל, כדורסל וזה, עד שהמורה בא עם מטלה, איפשהו ב-י"א.
היום רצים 2,000. אני מאשן מגיל 6, איך אני... אני לא אתפקד את זה, אין סיכוי. לא משנה איפה למדת, תמיד יבוא אליך חבר והוא ירגיע אותך, הוא יגיד לך, אל תדאג, יש קיצור. מתחבים מאחורי שיח, יוצאים ראשונים, מכירים את הקומבינה. כל שיעור באתי, קיצרתי, שלחו אותי לאליפות הארץ. יצדון רמת גן עגול, אין מאיפה לקצר בכלל, אין כלום. ההוא נתן עירייה, שלשלתי בתחתון.